50% יש טוב ורע, ו-50% אין טוב ורע. לא, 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 לא. אולי 100% אין טוב ורע, ו-100% יש טוב ורע. זה כבר לא יכול להיות. אפילו בנוסחה, אפילו תרשום האם זה טוב, האם זה רע, לא יודע. אולי אין טוב ורע, אולי. רגע, אולי זה גם לא טוב ולא רע, וגם טוב ורע. אולי 50-50, 70-30, אבל אולי זה גם 100% טוב, גם 100% רע, וגם 100% לא טוב ולא רע. זה משהו שהוא כבר לא יכול להיות, אין אפשרות שהוא יהיה. זה בלתי נתפס אפילו בדמיון הפרוע. אני מנסה טיפה להקל את זה, כאילו, אני חושב. אני אתן לך משהו יותר קל, אולי אתה מדמיין את הקיר, אולי אני אפילו לא מדמיין את הקיר, מה? עוד פעם, אולי אני מדמיין את הקיר, אולי, אתה רואה קיר, כן, אולי אתה מדמיין אותו, אולי אני אפילו לא מדמיין אותו. מה זאת אומרת לא מדמיין אותו? טוב, אוקיי, אולי, אז אני לפחות מדמיין משהו, אולי אתה לא מדמיין משהו. מה אני לא מדמיין משהו? אני מוכן להגיד שאולי אני פה קיר, אבל אני יודע שאני מרגיש שאני מדמיין משהו. לא, אולי אתה לא מדמיין משהו. אוקיי, אולי אני לא מדמיין משהו, אבל לפחות אני חושב שאני מדמיין משהו. לא, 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 אולי אתה אפילו לא חושב שאתה מדמיין משהו. מה אני לא חושב שאני מדמיין משהו, אבל אני מחשש שיש פה קיר. אתה אומר לי שאפילו לא חושב שאני מדמיין את הקיר. אני אפילו לא חושב שאני מדמיין. אני אפילו לא מדמיין שאני מדמיין. כאילו, זה לא רק שיש קיר, יש אני מדמיין את הקיר, אוקיי, אין קיר, אני רק מדמיין אותו, יש לו, אולי אתה גם לא מדמיין אותו. אוקיי, אולי אני מדמיין שאני מדמיין קיר. אוקיי, לא, לא, אולי גם את זה אתה לא מדמיין. אולי אתה לא מדמיין כלום בכלל. אוקיי, אז לפחות אני משהו. אולי אני כלום, אולי אני אפילו לא משהו. מה אני לא משהו? הרי אני מרגיש שאני קיים, מה אני לא משהו? עכשיו, וגם להבין את זה, גם זה, אם אתה תגיד, וואלה, אולי אני כלום, גם זה עוד דרגה קטנה. זה קשה מאוד, מאוד מאוד מאוד, אבל זו דרגה קטנה. כי יש משהו יותר קשה מזה. אולי אני רק כלום ורק משהו. זאת אומרת, אולי יש פה קיר, ולא דימון ולא נעליים, ובו זמנית אני רק מדמיין את הקיר, ובו זמנית אני רק מדמיין שאני מדמיין, ובו זמנית אני גם לא מדמיין, ובו זמנית אני גם לא חושב, ובו זמנית אני גם לא יצא, ובו זמנית גם אין כלום. והכל על רק. רק, יש קיר, רק, מדמיין את הקיר, רק, מדמיין שמדמיין, רק, חושב ש, רק, רק, כולם על רק, בו זמנית, באותו מקום, באותו שעה. זה בכלל קטסטרופה, אה? לא, זה כבר פספסתי, חזק, אני ששומע. זה נושא מילים יפות. אוקיי. עכשיו, אז אני אומר לך שזה סוף, זה אחד לפני הסוף. אחר כך יש עוד אחד. אז תגיד שאין בו הווידאו שם. אני מזליחה. טוב. רגע, תמיד, עכשיו איך אתה מגיע לזה? איך אתה יכול לחשוב בצורה כזאת קונספירטיבית? זה הרעיון של ההיפוכים. עכשיו, אחר כך, אחר כך, אחר כך יש לך, למרות שזה לא בדיוק אחר כך, זה גם משולב, ברעיון לא משנה מה אתה חושב, יש לך דיפולט בסיסי, שאומר או שיש או שאין. לא משנה מה, אבל לא שיש או שאין. או שיש לי גב או שאין לי גב. אולי אין לי גב. אולי בכלל אין לך גב, ורק נדמה לך שיש לך גב. אולי יש לך גוף בלי גב, ורק יש לך אשליה אופטית שגורמת לך לחשוב שיש לך גב. אולי, תגיד לי, ואולי יש לך גב, אוקיי, אולי, אבל אולי יש לך גב ואין לך גב. לא הבנתי. אתה מתכוון שיש לי גב חצי. לא, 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 אולי בכלל אין לך גב, ורק יש לך גב. זה לא יכול להיות. למה? כי אתה אומר, לא יכול להיות, הרי לא משנה מה, יש הבדל בין יש לאין או שיש או שאין, או 100% יש או 100% אין. זאת אומרת, כל המנגנון שלך מושתת על היש ואין. עכשיו, מי מצליח לדעת כזה דבר? מי ששב עם דבור עמוק עמוק. למה אני רוצה X? כי אני חושב שככה וחושב שככה וחושב שככה וחושב ומבדיל בין עבר לאתמול למחר ומבדיל. אתה כאילו רואה איך המנגנון דולג. אתה כאילו רואה את הפרוססים. אתה כאילו מתוך הווינדוס, אתה נכנס לתוך ה-0-1, אתה נכנס לתוך החברת חשמל, לתוך הבייס. לא, לתוך החשמל שזורם בזרם שמפעיל את הבייס. אתה כאילו נכנס, כי אתה כאילו כבר בווינדוס, אתה כאילו במוח שלך, אתה כבר בתוך המערכת הפעלה. אתה כאילו נכנס פנימה, ואתה רואה את כל הפרוססים. יש את הפרוסס של הזמן, הפרוסס של המקום, הפרוסס שמבדיל בדבר להיפוכו, הפרוסס שמבדיל בין ראייה לשמיעה לזה. יש מלא פרוססים, ויש את הפרוסס הראשון שמבדיל בין מה שיש למה שאין. אז לא, אתה פשוט תרשום כאילו ספר פרוסס ראשון, פרוסס שבעה ראשונה. כמו שבע השכבות של האינטרנט. תגיד לי, במי יקרא אותו? אתה תקרא אותו? אז אני עשיתי קיצור דרך, עשיתי את הפרוסס האחרון. הפרוסס האחרון קוראים לו יש ואין, עשיתי לו ספר. להיות אלוהים ספר. אז
למרות שבספר הזה יש עדיין פרוסס של חושים, יש פרוססים. כן, אבל פה אני צריך. הפרוסס המרכזי שיש פה זה את הפרוסס האחרון. וכאילו אומר לך, תקשיב, עכשיו תבין גם כן כל הקטע של התורות שאומר לך, תהיה הצופה, תהיה המתבונן, לא משנה מה, אבל הן עדיין מבדילות בין צופה לנצפה, לא משנה איך תסובב את זה, אבל עדיין יש פרוססים שכולם מסכימים שהם נכונים. אף אחד לא מטיל ספק גם בזה עצמו. בדיפול, בראשון. עכשיו, הראשון בשרשרת זה ההבדל בין יש להם. שאם אתה תצליח לראות אותו, לא רק, אתה כרגע רק שמעת עליו. אתה לא חווית אותו, לא הרגשת, וואלה, אני באמת מבדיל במה שיש למה שאין. כאילו, אתה לא, ברוב שזה ברור לך, אתה לא מבין מה זה לא להבדיל בין יש להם. כאילו, זה ברור, כאילו, מה הוא מדבר? אתה מבין שזה הגיוני, אבל כאילו, אתה לא חווה אותו. ואם אתה חווה אותו, ויהיה לך את האומץ, סלש, שכל, סלש, טיפשות, לא משנה מה, להסתכל החוצה, אז סיימת. זה הסיפור של הסיימת. כאילו, אתה רואה את הפרוסס הראשון, אתה מסתכל אחד לפניו, ואז יש משהו אחר. אתה מבין? שדרך אגב, השיחה הזאת, מה שאתה אומר פה עכשיו, זה כאילו נשמע, איך נסביר את זה? זה נראה לי הרבה יותר אפשרי עכשיו, מאשר כאילו, תצא מהשכל שלך, תחזור לשכל שלך, תלך לשם, שאתה כאילו אומר פרוקססים, כאילו, הנחות יסוד, כאילו, או שכמו אתה דק בלבאום ו... דיפולטים, דיפולטים מחשבתיים. זה נשמע לי הרבה יותר כאילו בר השגה, בר ביצוע, כי... מאשר כל מיני דברים אחרים שאומרים, כי... אוקיי, כן. לך, תעשה, תעשה מדיטציה, איך אני אגיע? איך אני אגיע לשם מזה? אני יכול לקבל חוויות טובות. מסאז' כמו... החוויות הטובות מגיעות שאתה עושה מדיטציה, למה זה עושה לך טוב? למה מדיטציה עושה לך טוב? או למה ויפאסנה עושה לך טוב? כי הפעולות האלה דופקות לך משהו במנגנון, ואז הן לוקחות חוויות, ואז חוויות ספציפיות שיש לך, הן משבשות אותן. חוויות מסוימות משתבשות לך בעקבות התרגולת המדיטטיבית הזאת, ואז אתה ברגע שמשתבשות, פתאום מרגיש סוג של שחרור. אפילו אם המציאות שלך נדפקה, אבל אתה אומר, וואלה, לפחות משהו זז פה. תחושה כמו בסמים, כמו בכאלה. כן, תחושה טובה. כי אתה חווה סוג של שחרור מדיפולטים. כן, אבל אין לך את השחרור מהדיפולט הראשון. אתה תמיד נעול על הדיפולט הראשון. עכשיו, למה זה סוג של אופטימיות? מה שאני מסביר לך. כי זה סלול. זה לא תאמין לי ש... אפילו מישהו מסביר לך, הנה, תבין, ובסוף זה יתנקז לך לאחד, אני אומר לך את השם שלו, את הכתובת, את הטלפון, כאילו יש בדיוק, זה לא תגיד לי לסיפור, תראה, בסוף יתגלה לך, מישהו יופיע בחלום, כלום, כלום. עכשיו, פה ועכשיו, עכשיו אתה אומר לך קיר, אתה מסתכל פנימה בתהליכים, אתה רואה, אני חושב ככה, אני חושב ככה, זה נובע מזה, זה נובע מזה, נובע מזה, עד שאתה באמת חווה את אני מבדיל ממה שיש למה שאין, אתה מסתכל לחוצה וזה, וכל הסיפור. מה אתה אומר? זה הסיפור. אני אומר שכרגע אני מרגיש אפילו אם לא הבנתי את הכל יותר מדי, קודם כל חידשת לי בקטע של עבר ועתיד, חידשת לי פה או שם או חוויות של אתמול, חוויות להביא אותם לחוויות של עכשיו, חוויות של... תשחק עם זה, שזה כבר התקדמות, כאילו אני כבר כאילו מרגיש שאני כאילו נכנס לעוד לבל שכאילו שלא חשבתי עליו. לא, לדוגמה נגיד, אני עייף זה טוב או עייף זה רע. אולי אני לא עייף. כן, בסדר, גם נכון. לקום לעבודה או לא לקום לעבודה. רגע, אולי עכשיו אני באמצע עבודה, אולי שם זה המנוחה. למרות שזה יותר קל, כי זה כבר פירושים, זה לא תחושה באמת. לא, עצם הדברים האלה זה כאילו... דוגמה, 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 דוגמה. עכשיו אתה במיטה, רגע, אין לי עכשיו כוח ללכת לקום, לסדר שם את הבניין. אז אתה אומר, אני עכשיו, אולי אני עכשיו באמצע עבודה בכלל. לך תנוח. לא, אני רק נדמה לי שאני במיטה. לא, שים לי שלא טיפול, אתה באמצע עבודה. עכשיו, מה אתה חושב על המיטה? אתה לא יכול להתרכז בעבודה. זה נגיד, אתה לא יכול, זה קשה לך לדעת, זה בגלל, כי בחושים שלך אתה חווה. מה זאת אומרת? אני לא באמצע עבודה, אני במיטה, אני לא באוויר עכשיו. אתה מבין את הכוונה? זה נגיד גם סוג של הטלת ספק. אבל גם זה הטלת ספק שהיא דופקת לך את המנגנון, אבל אתה עדיין נשאר שפוי, כי אתה עדיין עובדים לדבר להיפוך. זה מה שקורה לי בזמן האחרון שפוי. שאפילו שאני פעם הייתי, דוגמה, אין לי חשק, אז אני לא עושה סתם דוגמה. דוגמה, לא רוצה את לעבודה, זה מוחלט. אוקיי, יופי. הבנתי שאני קבלתי חשק לעבודה. אוקיי.
זה לא כאילו תופס אותי, זה לא כאילו עכשיו, זה בוא נגיד פעם זה היה, בוא נקרא, 100%. בסדר, בסדר, עכשיו זה 70%, 60%, יש לי... אבל תשים לב, לרמות קושי. שים לב שזה כל פעם מעלים את הרף. עכשיו תראה, עכשיו אני רוצה להסביר לך משהו, תראה, המטרה היא, זה לא לגרום, אין לי מטרה לגרום לך לחשוב שאין פה קיר. כי זה לא משנה, כי גם אם אין קיר אתה בבעיה. אתה עדיין, כי אתה עדיין מחויב לראשון. אוקיי. תסתכל, גם אם אין קיר אתה בכל מקרה בבעיה. לכן יש כאלה שיגידו, תטיל ספק, התעוררתי. מה התעוררת? גם שהתעוררת אתה בבעיה, כי אתה עדיין עובדים לחלום המציאות. עכשיו, אני גם לא מצפה שתטיל ספק בעבר ובעתיד, זה לא הפואנטה פה. כאילו, זה לא העניין. אני, למזלי הגרוע, שלא ידעתי מה העניין, אולי למזלי הטוב, לא משנה איזה מזל. דוגמה למזלי, לא משנה, גם אמר שזה מזל, אולי סיבתי בכלל, לא משנה. אני בחוויה שלי, באמת הטלתי ספק. באמת הייתי במצב של אובדן שפיות. לא בכאילו, לא באיזה... אתה מבין? לכן אני גם כן כאלה הגיעו להערה, ראו ג'וק. מה אם היית ג'וק הגעת להערה? אתה יודע מה אני עברתי בשביל להגיע לזה? מה, אתה חושב שמלראות ג'וק אתה יכול את כל החוויות האלה לחוות? אולי נס נדיר. זה לא קשור, כל עוד הלכתי ברחוב, הבנתי. אבל זה לא עובד ככה, זה לא עובד ככה, כי זה חוויות של התמאה, של תפיסה, של זה, זה בעצם משהו רציני, זה לא... טוב, הבנתי שאני זה רק מחשבה. הנה, מה, אתה צוחק עליי? כאילו, זה לא רציני בכלל, אני מדבר לך על דברים אחרים, דברים עמוקים, יותר, כאילו, זה באמת, כאילו, זה כל הזה, כל, משהו אינסופי, אלוהים, משהו סיפוכים, עכשיו תראה. המטרה היא, עוד פעם, המטרה היא, זה לא הפואנטה לגרום לך לא לדעת שאתה פה, או כשאתה עובד לחשוב שאתה ישן, או שאתה ישן לחשוב שאתה עובד, זה לא העניין. כי בכל מקרה, איך אתה סובב את זה, יש פה בעיה נוספת, שאתה תמיד תהיה בחיסרון. זה גם כן חלק מהפרשייה. כי לא משנה איזה תפיסת מציאות תהיה לך, ולא משנה איזה מחויב תהפוך לאפשרי, או בכלל אפילו תהפוך אותה לבלתי אפשרי, אתה עדיין תהיה בחוות חיסרון. תרכז טוב טוב. לא משנה כמה תטיל ספק, אתה תמיד תהיה בחוות חיסרון. כלשהי. ואם אתה רוצה להיפטר מחוות החיסרון ב-100%, אתה צריך להטיל ספק בראשון בשרשרת. בלי להטיל ספק בראשון בשרשרת, אין לך שום אפשרות בעולם לא לחוות שום חיסרון. ולהטיל ראשון בשרשרת זה הבדל בין יש להם. פירושו, לזהות את כל התהליכים, לחוש אותם. כשאתה אומר לזהות את כל התהליכים, מה זה התהליכים? אני אסביר לך מה הכוונה. לדוגמה, נגיד שאתה לא רוצה, אתה מכיר מישהו, אתה לא רוצה אותה. אוקיי, למה אני לא רוצה אותה? כי מזכירה לי את אמא שלי. זאת אומרת, אני עדיין לא רוצה אותה, אבל אתה מזהה שאתה לא רוצה אותה, כי היא מזכירה לך את אמא שלך. למה אני לא רוצה את אמא שלי? כי היא עצבנה אותי שמה. אוקיי, זאת אומרת, אני מזהה שאני לא רוצה אותה, כי היא מזכירה לי את אמא שלי, כי זה מזכיר את אמא שעצבנה אותי שמה. ונקרא לך, אתה באמת מרגיש שאתה לא רוצה את זה, כי היא מזכירה את אמא שלך, והיא עצבנה אותך שמה. עכשיו, אתה יכול להגיד, אתם סיפרו לי שאני חושב שיש פה קיר, כי אני מבדיל בין יש להן. אתה באמת מרגיש, נכון, אני באמת מבדיל בין יש להן, אני באמת מרגיש שאני מבדיל בין יש להן, אני מרגיש שאחר כך אני מבדיל במה שאני שומע לרואה, אני מרגיש שאני באמת מרגיש את זה. או שאתה פשוט, כן, הוא בסדר, הבנתי, אני נכון, אתה צודק, נכון, אני מבדיל. אתה מבין מה אני מתכוון? מה הכוונה להרגיש את זה? כן, כמו שאני כבר, אני בין איזה שמו שספרתי לך, אתה, כאילו, זה לא היה משהו רבנה שכלית. הרגשתי פתאום איזושהי תחושה, עם כל דבר בסופו של דבר, כאילו, כלום. אני אומר שאתה יכול למשש את זה, כן, דוגמה, אני למשש את זה, לממש, אתה ממש מרגיש את המקום שאתה מבדיל. תראה, היכולת להרגיש משהו, היא בעיקר על ידי זה שאתה מרגיש שיכול להשוות אותו להפך שלו. אם אתה לא יכול להשוות את זה להפך שלו, איך אתה יכול להרגיש אותו? יש רק אותו. זאת אומרת, אם אתה לא תהיה מסוגל לחוות את האולי אין פה קיר, אז אתה לא יכול לחוות את האני רק מרגיש שיש פה קיר. עוד פעם, תחזור על זה. היכולת לחוש משהו, כן. על ידי הקונטרסט שלו, על ידי הניגוד. עכשיו, אני לא יכול להרגיש. לא. אני יכול להרגיש, לא יכול להרגיש. כן, לא, עוד פעם, כדי להרגיש משהו, אני אומר, למה אני לא רוצה אותה? כי מזכירה לי את אמא שלי. זאת אומרת, אתה יכול להוריד את אמא שלך, אני אומר, אני כן רוצה אותה. היא כמו אמא שלי, לא רוצה אותה. דוגמה. אוקיי, עכשיו. זאת אומרת, בגלל שאתה מסוגל להשוות ל... אני אוהב את אמא שלי, אני רוצה אותה, לא אוהב, לא רוצה אותה. דוגמה.
אז זאת אומרת שאתה ממש מרגיש את ההשתלשלות של הרצון הסופי. זאת אומרת, בסוף אני רציתי אותה או לא רציתי אותה, ואני באמת מרגיש איך זה נוצר. אתה חווה, אתה באמת חווה את זה. לא, לא, אתה לא רק יודע על זה בספר, אתה באמת חווה את ההשתלשלות. אתה באמת כאילו חווה את כל התהליך, אתה כאילו חווה תהליך מלא. אתה כאילו חווה, אני לא רוצה את זה, ולכן אני לא רוצה את זה. אתה כאילו מרגיש את זה. לא כל כך ברור לי כאילו את הקטע של ה... של המרגיש. אני לא רוצה את זה, ואחר כך אני לא רוצה את זה. תודד לי את זה. בוא ניתן דוגמה. אתה הולך לעבוד, אתה רוצה את הכסף, נגיד. אז אתה אומר, מה אני רוצה בכלל? לא, אני רוצה... את ה... לשלם את השכר דירה, נגיד. עכשיו, אתה באמת מרגיש שאתה לא רוצה את הכסף, אתה רוצה את השכר דירה בכלל. מה אכפת לי מזה? מבחינתי, את השכר דירה לא עובד את זה בכלל. דוגמה, נגיד. אתה מרגיש את זה. נכון. ואת, אני רוצה את הכסף, אבל אתה מרגיש את הסיבה שלו. אתה לא רק מאמין שיש, אתה יודע. אתה יודע למה אתה רוצה את הכסף? כי אתה רוצה לשלם כסף בשכר דירה. וואלה, נכון, מעניין, מעניין, אוקיי. מה אתה רוצה את הכסף? לא, לא, אתה באמת מרגיש שאתה רוצה את הכסף. אתה לא מרגיש שאתה רוצה את הכסף. סליחה, אתה מרגיש שאתה רוצה את השכר דירה, לא רוצה את הכסף. אתה מבין את הכוונה? אתה כאילו לא רק מאמין לזה, כי קראת בספר של מודעות עצמית. אתה יודע, למה אנשים עובדים? כי בתת מודע שלהם רוצים לשלם כסף ושכר דירה. וזה וזה, וואלה, נכון, תיאוריה מעניינת. לא, לא, אתה באמת מרגיש את זה, אתה באמת ביום יום שאתה עושה מכה בפטיש, אתה אומר, רגע, אני צריך לשלם כסף ושכר דירה שם. כמעט ככה. עכשיו, אני אומר שברמה הזאת, שאתה נותן מכה בפטיש, רגע, אני בכלל חווה בכלל שיש פה פטיש, אני מבדיל בין עבר ולעתיד, אני מבדיל בכלל בין זמנים, אני בכלל אומר שיש הבדל בין עבר ולעתיד, לא רק שאני אומר זה עבר ולעתיד, אלא אני בכלל מבדיל בין עבר ולעתיד, גם זה סוג שמי אמר בכלל שזה... גם זה בכלל, אני בכלל מבדיל בין התחושה של העבר לתחושה, לא רק איך אני מקטלג את הדבר, גם איך אני בכלל מבדיל... איך אני חווה את זה? אני בכלל מבדיל בין עבר ולעתיד. אז נכון, נסתם לב שאתה אומר, קודם כל יש אחד שאתה בכלל מבדיל. בדיוק. יש לך את הקטע שאתה... רק זה שלך לשם. לא, המבדיל הראשון הוא דוחף לתוך מלא. ברגע שהבדלת, כבר יש חיסרון, כבר יש טוב ורע, כבר יש אני ולא אני, כבר יש רוצה ולא רוצה, כבר יש מלא ברדק. יש כבר סיפור שלם. אבל אתה לא חש את ההבדלה, כי אף פעם לא הבדלת. אתה מבין? משהו פה לא... אין לי אקדמות, אני אראה. משהו פה לא יושב איתו. תראה, הרבה אנשים... תראה, אני מבחינתי מבין מה אני אומר. בסדר, צריך למצוא את הטרנסלייטור. כאילו, מה אתה כן... תראה, אני גם לא חושב שאתה יכול עכשיו להבין הכל. הרי זה רק סוג של דימויים. סוג של סע לשם, משהו כזה. אתה מבין? מה אתה כן מבין? מה שאני כן... ככה הבנתי, זה לא העניין להפוך כל דבר, טיפ, להפוך ולשחק עם זה. זה צריך כאילו גם לחוות את זה, להבין את זה, כאילו לראות את זה, כאילו את ההשתלשלות. לא רק... יש פה כמה דברים, קודם כל... לא רק לשחק עם החושים. קודם כל לחוות את זה. דבר שני, לחוות את זה, זאת אומרת, אם אתה אומר באמת, זה שאני אהף זה טוב, באמת להרגיש את זה, לא רק לדבר. לא רק להגיד את זה בתור זה. נכון, להרגיש את זה. דבר שני, לא רק להרגיש את זה, גם לראות את ההשתלשלות של זה. זאת אומרת, שאתה רואה מהאוטפוט הסופי עד מהאינפוט הראשון, אתה באמת רואה את זה, אתה גם מרגיש את כל... אבל אתה רואה מהאינפוט סופי, אני כאילו לא רואה מהאינפוט סופי. אז אתה נכנס כל כך פנימה, אתה נכנס פנימה, למה? בוא נראה את סניין קצלי. אני קם בבוקר, כאילו אני הולך לעבודה, בוא נתקח לדמיון מה שאמרת, אני הולך לעבודה, לא בגלל כסף, אלא בגלל שאני יכול לשלם שכירות וללכת לאכול סושי. עכשיו אני רוצה את התחושה הטובה שתהיה לי מהסחירות. אבל שזה ברור לך בדיוק מה שברור שאתה רוצה את הסחירות. כאילו מה שלראות את זה בעין. אז כן, עכשיו סתם, אני כבר הולך לעבוד, כשאני אומר, תתפי, אני כבר הולך לעבוד, אני מבין שזה כאילו לשלם את הסחירות וללכת לאכול סושי, וגם אני רוצה את ההרגשה הטובה שזה נותן לי. זה לבל יותר פנימי. כן, זה כאילו חד, שני, כאילו יותר למטה, זה התחושה הטובה שנותנת לי ללכת לאכול... מה יש מתחתיו? סושי וכל מה יש מתחתיו? תחושה הטובה? זה שאני רוצה להרגיש טוב. מה יש מתחתיו? זה שאני רוצה משהו, זה שאני חושב שיש הבדל בין טוב לרע. השאלה אם אתה באמת מודע לזה כשאתה אומר אני רוצה עכשיו את המשכורת. אתה באמת מודע לכמה הנחות יסוד הנחת בדרך? אתה מבעד איזה עומק. כן, אתה מבעד איזה עומק. אז אתה אומר שהכוונה, אני עושה דברים, אז כאילו, ללכת כאילו ככה? כן, זה בסוף מוביל לאותו דבר. פשוט תראה עד כמה זה מיוחד, עד כמה זה אפשרי. ואני רוצה לדעת לך משהו. עכשיו, הרעיון הוא פשוט, שלא משנה
לאיזה עומק הגעת, אתה עדיין תחוש חיסרון. אני אומר לך, לא משנה, אתה תמיד תרגיש משהו חסר לי. אם אתה תיכנס פנימה, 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 תגיע לראשון ותצא החוצה, אז אין שום חיסרון. כי אין הבדלה, אין חיסרון.